כולם, אני מסתכל לאן שצריך. היי כולם, מה קורה? רציתי להגיד שכל העניין הזה של הטיול בשביל ישראל זה לא בדיחה. זה באמת לא בדיחה. אני מתכוון לעשות את זה, זה ייקח לי 63 ימים, שבהם אני אלך ל-15 קילומטר כל יום עם מדריך, אבל זה כתוב איפשהו למטה או למעלה. ואני עושה את זה כי אני רוצה להתאוורר, אני רוצה לעשות את זה כי זה בחינם, ואני לא יודע כמה זמן זה עוד יהיה בחינם. ואני רוצה לעשות את זה כדי שמתישהו בעתיד, כשאני אתווכח עם אנשים, אני אוכל להגיד בסוף הדברים שלי, ואת זה אומר לך מישהו שעשה את שביל ישראל ברגל, מדן ועד אילת, אוקיי? ואני באמת אשמח אם תצטרפו. כרגע אין לי את התאריך המדויק, אני לא אשקר לכם, תאריך מדויק אין. אמרתי סוף יולי כי זה קרוב ליום הולדת שלי. אבל אנחנו מתאמים את הכל עם החברה להגנת הטבע, ואנשים שולחים לי ספרים שלהם, רשמים מטיולים שהם עשו. בן אדם אחד שעשה את הטיול ונקע את הרגל באמצע ורוצה לעשות איתי שוב את הטיול גם מצטרף. הוא וטרינר, דרך אגב. יהיה איתנו וטרינר. אם איזה גמל יהיה חולה בדרך, יש לנו את הבן אדם. וזהו, אני אדבר יותר מדי, אני לא... פעם ראשונה שאני מקים קבוצה בפייסבוק, פותח דף. וזה מאוד מרגש, ואני מאוד מתרגש, ואני מאוד מקווה שתבואו לעשות איתי את שביל ישראל שלנו. עכשיו אני אחייך, אני אעשה עם העיניים, ואז תתחבק עם עצמך, אוקיי?